שלום, שמי דוקטור מיכאל קונסטנטינובסקי, אני הבעלים של מרכז נסיעות חובה. ואם הגעתם לכאן, אתם כנראה מחפשות פתרון לבעיות רגשיות, בעיות הבריאות, מערכות יחסים, או אולי יש איזושהי בעיה כלכלית שמטרידה אתכם. אני רוצה להראות לכם איך לנסח את בעיות הבריאות, להשלים עם בני משפחה, למצוא זוגיות מאושרת, להתמודד עם בעיות היום-יום, ובגדול להיות מאושרות. אני יודע כמה זה מתסכל. לקום בבוקר עם צוואר תפוס, לראות בבית פרצופים לא מסופקים, ללכת לעבודה ממש לא אהובה, ולקבל הודעות SMS מבנק על אוברדרפט. אסתר מטפלת הוליסטית בת 40 מירושלים, אם לשתי בנות. אסתר הייתה בפרשת דרכים עם דילמות לא פשוטות. באותה תקופה היא הייתה גרה ביישוב מרוחק, כאשר בנותיה, בעלות צרכים מיוחדים, היו צריכות להגיע כל יום לירושלים, מרחק נסיעה של 1.5 שעה. ולא הייתה לה אפשרות כלכלית לעבור דירה. אסתר הייתה עייפה נפשית ופיזית. בתה בכורה עברה משבר ובמשך 4 שנים ישבה בבית ללא מסגרת. אסתר עזבה את עבודתה בשביל לתמוך בה. המצב בבית לא היה פשוט, והדרך הייתה נראית ללא מוצא. אסתר חוותה רצון עז מלווה בדאגה רבה וכאב לגבי העתיד הצפוי להם. היא חיפשה פתרונות, ומה שהחזיק אותה מעל המים זה מודעות ולימודים בתחום אלטרנטיבי שלמדה. היא השתמשה בארומתרפיה, בכל השמנים הנדיפים שמשפרים מצב הרוח, בתקשור והילינג שהיא למדה, ומדי פעם בטיפולים אנרגטיים ותקשור אצל מטפלים בתחום. זה החזיק אותה במצב של הישרדות ורומם אותה, אבל לא במידה שאפשרה לה שינוי מהותי. אימה שהשתתפה בסדנה, ובמהלך הלימודים שיפרה משמעותית את מצבה הכלכלי, אנשים שהיו חייבים לה הרבה שנים כסף החזירו חובות, המליצה לה ושילמה עבורה, וכך היא הגיעה לסדנה מתוך סקרנות ועניין ללמוד וליישם. הסיבה שאסתר לא הצליחה עד אז לפתור את הבעיות שלה, למרות שהיא עברה מגוון טיפולים ועבדה על עצמה, תמונה בכך שהיא לא שינתה תפיסה לגבי המצב בו היא נמצאת, ולא שחררה רגשות המקושרים לאותו מצב. למה זה עבד לה עכשיו? על ידי תרגילים מיוחדים של מדיטציה רפואית, אסתר שיפרה את המצב הרגשי שלה, התעצמה, קיבלה ביטחון עצמי, וכשהתחילה להשתמש בגיליון עבודה של סליחה מוחלטת, היא הבינה מה השורש לבעיה שלה. אסתר שינתה דפוסים הישנים, ואז האווירה בבית שלה השתפרה, וגם היחס של בנותיה אליה אותה. במשך זמן קצר, של כשבוע מתאריך סיום הסדנה, היא עברה דירה לירושלים. הדיירים שגרו בדירה של אימה וסירבו לה לשלם במשך כמעט שנה, בנס פינו את הדירה, ואימה אפשרה לה לגור בה. ביתה שולבה במסגרת שמתאימה לה. כעבור 4 חודשים חברתה החליטה להעביר על חשבונה של אסתר כל חודש 1,300 שקלים. היום אסתר מאושרת וממשיכה להשתמש בכלים שהיא קיבלה בסדנה כדרך חיים. היא מתקדמת מיום ליום, כאשר המטרות שלה הן בתחום הבריאות, חיוניות ושמחה, בתחום הכלכלי, כסף וקלות, הגשמה עצמית, בית רחב ידיים, עבודה בהדרכה מול קהל. ומה המטרות שלך? אם התחברתם לסיפורה של אסתר, ואתן רוצות לשפר את החיים שלכם עוד היום, תמלאו את הפרטים ותקבלו שיחת ייעוץ חינם.